אחר הצהריים טובים. אני רוצה להודות לשרה ולעמותה על העבודה הקדושה שהם עושים ביום יום ולהזמנה החוזרת ונשנית שלי להופיע בפניכם בכנס השנתי הזה. וכמובן שאני שמחה גם לראות את כולכם מחוץ לכותלי בית החולים, גם באירועים כאלה שחלקם מדעיים וחלקם חברתיים, ככה שזה נחמד מאוד להיפגש גם מחוץ לבית החולים. שרה ביקשה ממני הכנס הזה לתת לכם עדכון על מה שקורה בישראל מבחינת הטיפול בהפטיטיס C ומה שנכנס לסל התרופות בישראל השנה. אז בואו נתחיל קצת בסקירה קצרה על מה קורה עם הפטיטיס C והשתלות כבד. אתם יכולים לראות בשיקופית הזאת שעד שנכנסו התרופות החדשות לטיפול בהפטיטיס C, השרידות של המושתלים שעברו השתלת כבד בגלל הפטיטיס C היא נמוכה הייתה בהשוואה למושתלים שעברו את ההשתלה על רקע של זיהום בנגיף ההפטיטיס B או D, וזאת מכיוון שמושתלים עם זיהום בהפטיטיס B היה לנו ויש לנו תרופות מצוינות לתת להם מיד לאחר ההשתלה, את החיסון הפסיבי והתרופות נגד הווירוס. גם היום אנחנו עומדים כבר בעידן חדש לגמרי בהפטיטיס C, כשגם לחולים שעוברים השתלה בגלל הפטיטיס C יש לנו פתרון טוב מאוד עבורם. אז אם נסתכל מה קורה למושתלים שעוברים השתלה בגלל הפטיטיס C, אם תסתכלו פה על התרשים זרימה הזה, בעצם אנחנו מתחילים מיד לאחר ההשתלה. מה שקורה זה שקרוב ל-95% מכלל המושתלים שעוברים השתלה בגלל נגיף ההפטיטיס C, הנגיף שב ותוקף את השתל. וכתוצאה מהתקיפה הזאת של הנגיף את השתל, נוצר זיהום חריף בשתל, והוא כבר קורה בחודשים הראשונים לאחר ההשתלה. ומתוך החולים שיש להם זיהום חריף של השתל, כעבור כמה חודשים מתפתח זיהום קרוני בשתל, ועם הזיהום הקרוני הזה אפשר לחיות עוד שנים לא מעטות. אצל חלק קטן מהמושתלים הזיהום הקרוני הזה יכול להביא לשחמת של הכבד ולפעמים גם לצורך בהשתלת כבד חוזרת. אז אנחנו היום יודעים על מספר אסטרטגיות טיפוליות בחולים שעברו השתלה בגלל הפטיטיס C. האסטרטגיה הראשונה היא בעצם לטפל במועמדים להשתלת כבד, בכדי למנוע את החזרה של הנגיף לשתל. וכבר באסטרטגיה הזאת יש לנו היום חידושים, ואני אראה לכם אותם עוד מעט. האסטרטגיה השנייה זה לתת את הטיפול האנטי-נגיפי מיד לאחר ההשתלה. ישנה בעייתיות מסוימת במתן התרופות מיד לאחר ההשתלה, מכיוון שבאותה תקופה המושתלים מקבלים הרבה תרופות אחרות, ויכולה להיות התנגשות בין התרופות האנטי-נגיפיות והתרופות שהמושתלים נוטלים. האסטרטגיה שאנחנו בעצם נוקטים בה בדרך כלל היא מתן של התרופות האנטי-נגיפיות מתי שכבר מתפתח הזיהום החריף בשתל, או יותר נכון הזיהום הקרוני בשתל, כשהמטרה שלנו היא למנוע את ההתקדמות של המחלה לשחמת של הכבד ולעצור אותה בשלב של הדלקת הקרונית. אבל היום, ב3-4 שנים האחרונות, אנחנו עומדים בפריצת דרך משמעותית ביותר בטיפול בזיהום קרוני בנגיף ההפטיטיס C, כשנכנסות לשוק תרופות שפועלות ישירות כנגד הנגיף ופוגעות במעגל החיים שלו. מדובר במולקולות קטנות, חדשות ופורצות דרך, שפועלות כך שהן פוגעות באתרים שהם חיוניים
לפעילות של הנגיף ולחיות שלו, וכתוצאה מכך משתקות את הנגיף ולא מאפשרות לו להשתכפל. וכשאנחנו מדברים היום על הטיפולים החדשים להפטיטיס C, הם נחלקים לשלוש קבוצות עיקריות. הקבוצה הראשונה היא נקראת הקבוצה של מעכבי הפרוטיאזה, שהקבוצה הזאת של התרופות פוגעות בחלבונים ספציפיים שחשובים וחיוניים לנגיף. הקבוצה השנייה של התרופות נקראות מעכבות ה-NS5A, והן מעכבות את השכפול של הנגיף והרכבתו מחדש. הקבוצה השלישית נקראות מעכבי הפולימרזה, והן מעכבות את התהליך של השכפול של הנגיף. והטיפול החדש, הפורץ דרך הזה, שקיים כבר בעולם, ובוודאי שגם בישראל, יש לו יתרונות רבים. הטיפול ניתן בדרך כלל פעם ביום בדרך פומית, משך הטיפול הוא קצר, 12 שבועות, הפרוטוקול הטיפולי הוא פשוט, תופעות הלוואי מעטות, וההצלחה של הטיפול הפורץ דרך הזה הוא בדרך כלל מעל ל-95% מכלל המטופלים, והצלחה פה הכוונה לריפוי מלא. הפעילות של התרופות האלה היא על פני כל הזנים השונים של נגיף ההפטיטיס C, והם טובים גם לחולים שלא טופלו בעבר, או לחולים שטופלו בעבר ונכשלו על הטיפול הישן, כמו שחלקכם אני רואה קיבלו טיפול בעבר עם הזריקות של פג אינטרפרון, וחולים עם ובלי שחמת של הכבד. אז התרופות האלה החדשות שמעלות באופן משמעותי את הסיכוי לריפוי מלא מזיהום קרוני בנגיף ההפטיטיס C, הן מהוות היום בעצם אירוע היסטורי בתולדות הרפואה בעולם, מכיוון שמדובר על תרופות שהיום מביאות לריפוי באחוז כזה גבוה ומכחידות נגיף שהעולם הכיר רק לפני 30 שנה. וכשאנחנו מדברים על טיפול בזיהום קרוני בנגיף ההפטיטיס C, וצריך לקחת בחשבון מספר עובדות. העובדה הראשונה, או המידע הראשון שאנחנו צריכים לדעת, הוא מה הזן של הנגיף שיש לאותו מטופל, או בשפה הרפואית, איזה גנוטיפ יש למטופל עם הזיהום בנגיף. להפטיטיס C ידועים 6 זנים, או 6 גנוטיפים שונים, והם ממוספרים מ-1 עד 6. בישראל, ל-70% מכלל החולים במחלה, יש גנוטיפ 1, ולא רק שיש גנוטיפ 1 בישראל, שזהו גם הגנוטיפ השכיח בעולם המערבי, לרוב החולים יש מה שנקרא גנוטיפ 1B. ל-20% מכלל החולים בישראל יש גנוטיפ 3, ובסביבות 8% מהחולים יש להם גנוטיפ 2. העובדה השנייה שצריך לדעת לפני שחושבים על טיפול אנטי-נגיפי, הוא מה מידת הצלקות בכבד כתוצאה מהזיהום הקרוני בנגיף. ואנחנו מדרגים את הצלקות בכבד מ-0 שאין צלקות בכלל, ועד 4 שזהו מצב של שחמת הכבד. ככל שמספר הצלקות גדול יותר, ככה האפשרות שתיווצר שחמת של הכבד. המונח לצלקת של הכבד הרפואי הוא פיברוזיס. ואני בטוחה שאת המונחים האלה שמעתם הרבה. היום במדינת ישראל אפשר לקבל טיפול אנטי-נגיפי רק למי שיש דרגות צלקות מתקדמות בכבד, שהן דרגות שנקראות 3 ו-4. סל הבריאות ב-2015 במהלך דרמטי, יוצא דופן ומוצלח ביותר, מכניס לטיפול בזיהום קרוני בנגיף ההפטיטיס C את התרופות החדשות פורצות הדרך לטיפול בכל החולים. הסל ב-2015 מכניס שילוב של תרופות של חברה אחת בלבד, של חברת אבווי,
וחלקכם כבר קיבלו את הטיפול הזה, כשמדובר על שילוב של וייקרקס ואקסווירה. הטיפול הזה טוב לחולים עם גנוטיפ אחד בלבד, והסל עושה תעדוף בגלל העלות העצומה של הטיפול בתרופות החדשות האלה, ומאפשר את הטיפול רק לחולים עם דרגה של צלקות בכבד של 3 ו-4. הסל במהלך הדרמטי הזה, כל הסל הוא 300 מיליון שקל, והסל מקציב לטובת הטיפול בהפטיטיס C, שליש מהסל 100 מיליון שקל לטובת הטיפול בחולים עם הפטיטיס C. ודבר נוסף שמכניס הסל הוא הערכה, את זה דיברתי איתכם בשנה שעברה, הערכה בלתי פולשנית של דרגות הצלקת בתוך הכבד, ואפשר להשתמש היום באלסטוגרפיה. אם תסתכלו על אלסטוגרפיה, זהו מכשיר שמבוסס על אולטרסאונד, ואם יתקבל הכבד, כמו שאתם רואים אותו בכחול וסגול, אין צלקות בכבד הזה. לעומת זאת, אם מתקבלת התמונה הכתומה צהובה, המדובר על כבד עם שחמת. והסל מאפשר שימוש בפיברוסקן, שגם הוא מכשיר שנותן את דרגות הצלקות בכבד, ואת בדיקת הדם שהיא פטנט עולמי צרפתי ונקראת פיברוטסט, ובעצם אלה בדיקות נוחות, בלתי פולשניות, שנותנים לנו בסביבות 10 דקות את דרגת הצלקת בכבד. וב-2015 טיפלנו בישראל ביותר מ-1,400 חולים עם זיהום קרוני בנגיף ההפטיטיס C, חלקם כמובן מושתלי כבד, וזהו איסוף נתונים שמבצע פרופסור אלי צוקרמן מיחידת הכבד בכרמל, ואיסוף הנתונים הזה מראה ש99% מכלל החולים שקיבלו את השילוב של התרופות שנכנס ב-2015 לסל התרופות הצליחו להגיע לריפוי מלא, וההגדרה של ריפוי מלא היא שלוקחים בדיקת דם 12 שבועות מתום הטיפול והעומס הנגיפי להפטיטיס C שלילי. סל הבריאות ב-2016 מגדיל ועושה מה שנקרא הפעימה השנייה, ומקציב בנוסף על 100 מיליון שקלים עוד 56 מיליון שקל לטובת הטיפול בהפטיטיס C, ומתקן את העיוות של 2015, כשהפעם אפשר לטפל גם בחולים עם גנוטיפ 2, 3 ו-4, והסל גם מכניס לטיפול תרופות, שילובים שונים של תרופות אחרות מחברות פארמה נוספות כמו גיליאד, מרק ו-MSD. סל הבריאות היום כולל את השילובים של התרופות הבאות. דיברתי איתכם על השילובים של חברת אבווי, שהשילוב נקרא 3D וניתן לגנוטיפ 1 עם דרגת צלקות 3 ו-4. סל הבריאות מאפשר לטפל היום גם עם השילוב של חברת BMS וחברת גיליאד בדקלינזה וסובלדי, הפעם רק לגנוטיפ 2 ו-3 עם דרגת צלקת 3 ו-4, וכן נכנסים לטיפול גם הרבוני של חברת גיליאד לחולים עם גנוטיפ 1 ואזפטייר של חברת מרק לטיפול בחולים עם גנוטיפ 1. הסל גם מאפשר מ-2016 לבצע את הבדיקות הבלתי פולשניות שמעריכות את דרגת הצלקות בכבד כל שנתיים. אז אם נחזור לאסטרטגיות הטיפוליות שאותן התחלתי, של מתן הטיפול האנטי-נגיפי לפני ההשתלה, מיד לאחר ההשתלה, או כשמתפתחת הפטיטיס קרונית, אז אני רוצה להראות לכם שאותם החולים, ואלה פה מדובר על המושתלים, שקיבלו את הטיפול הישן שהיה בעבר מבוסס על הזריקות של הפג אינטרפרון, מי שקיבל בעבר את הטיפול והטיפול הצליח, השרידות של אותם המושתלים הייתה גבוהה בהשוואה למושתלים שקיבלו את הטיפול והטיפול נכשל.
ואם נוקטים באסטרטגיה של מתן הטיפול האנטי-נגיפי החדש למועמדים להשתלת כבד עם זיהום קרוני בנגיף, אתם רואים, זו קבוצה שהיא בדרך כלל קבוצה קשה לטיפול, שקשה להוציא ממנה הצלחה וריפוי, אז הרי השילובים של הטיפולים השונים גם במועמדים אנחנו רואים שכרוכים בהשגה של אחוזי הצלחה מאוד גבוהים שמגיעים ל-90%. והאסטרטגיה של מתן טיפול אנטי-נגיפי לחולים כבר עם עדות לזיהום קרוני בנגיף. כאן אתם רואים את התוצאות של מתן של השילובים השונים של התרופות שנכנסו לסל התרופות בישראל במושתלי כבד עם זיהום קרוני בנגיף ההפטיטיס C, ואפשר לראות שהשילובים של התרופות מחברות הפארמה השונות משיגים אחוזים של ריפוי גבוהים מאוד במושתלי הכבד שנושקים ל-90 ול-97%. אם נסתכל על כל קבוצה לחוד, זאת הקבוצה של מושתלי כבד שקיבלה את השילוב של הרבוני, ואפשר לראות פה זה של חברת גיליאד, גנוטיפ 1 ו-4, 96% ריפוי במושתלי כבד, או השילוב של חברת אבווי, מגיעים פה לאחוזי ריפוי של 97% בחולים עם גנוטיפ 1, והשילוב של דקלינזה וסובלדי בחולים עם גנוטיפ 2 שמשיגים אחוזים מאוד גבוהים של ריפוי, וכל המחקרים האלה הם מחקרים שבוצעו בקרב מושתלי כבד. אז היום הטיפול במושתלי כבד עם חזרה של הנגיף בשתל מהווה סיפור הצלחה גדול. סך הכל בישראל טופלו עד היום עשרות של מושתלים, וחלקם הגדול עם הצלחה גדולה ועם ריפוי באלה שעומדים בקריטריונים של סל הבריאות וקיבלו את השילוב של אקסווירה ווייקרקס או של הרבוני. ומינואר 2016 חברת גיליאד גם פתחה טיפול חמלה למושתלי כבד שיש להם דרגות צלקות נמוכות, ואפשרנו גם למושתלי כבד עם דרגות צלקת בין 0 ל-2 לקבל את הטיפול החמלה בהרבוני. ולא רק שהווירוס נעלם מהדם עם הטיפול האנטי-נגיפי החדש, זאת עבודה שרק ראינו בכנס האחרון לפני חצי שנה בסן פרנסיסקו, גם ראינו שלא רק הווירוס נעלם מהדם, אלא הם קבוצות של חולים שעשו להם את הערכה במשך 2 ו3 עם האמצעים הבלתי פולשניים להערכת דרגת הצלקות בכבד, וראו שאצל יותר מ-60% מתוכם הייתה גם נסיגה בדרגה של הצלקת בתוך הכבד. התופעות לוואי של התרופות האלה הן בדרך כלל קלות, יכולה להיות עייפות, חולשה, כאבי ראש, בחילות, ותופעות לוואי קשות יותר אנחנו רואים רק בסביבות 1.5% עד 2% מהמטופלים. ככה שלסיכום, ישראל מכלילה בסל בריאות 2016 טיפול חדש ופורץ דרך בהפטיטיס C. הטיפול כרוך ביעילות גבוהה מאוד, מעל ל-90-95% של ריפוי מלא, הן בחולים שלא טופלו והן בכאלה שנכשלו על הטיפול האנטי-נגיפי בעבר, בכל הגנוטיפים עם ובלי שחמת ולמושתלי כבד. משך הטיפול קצר, תופעות הלוואי מעטות, והטיפול ניתן בדרך פומית. הטיפול יביא לירידה משמעותית ביותר בעומס העולמי בכלל ובישראל בפרט של התחלואה מנגיף ההפטיטיס C, ובפני מערכת הבריאות יעמדו האתגרים של איתור האנשים הנושאים את הנגיף באוכלוסייה וההנגשה של הטיפול לכלל החולים עם הפטיטיס C בישראל. תודה רבה.